אין! תגיד אנצים. כמה? זה סיפור על ילד רחוב שלא למד רק ללכת מכות ולגנוב, כי אין כבר אנשים טובים באמצע הדרך, ההפך הם גונבים בשביל כסף, מחלה שממכרת מנייר, שיש לך הרבה אתה נהיה מאושר, אבל את הפירוש הזה שכחת מזמן, מה נתן נרקומן על קש מזומן, תחוש, נראה כי לך עוד מי מזרים עוד צ'ק ואיזה שקל אל הכיס, הכל פתאום נהיה אותו דבר, מכרת את החיים שלך בשביל גודל של מספר וכלום לא נשאר, ולא ידעת כמה, ומאוד רצית פי כמה הפרות מקיר לקיר, חוץ לי הקריר, קפאת מבפנים בפחד לא יכול לישון, לא, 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 הנה עידן בא. תעשה דבלו. נסוד ומוכרח, הכתף נהיה שטן, על כתף נהיה מלאך 69 מהפך בין האלה ברחוב האמיתי. רגע, יותר נכון בהשתלה ניקח מרביצים לך תברח הוא הנער הבלתי מנוצח חשב שהוא יחיה לנצח הוא לא ציפה לקבל את הקוצ'יני במצח עם בלילות חברות של החבר'ה זונות כולם חמומי מוח משחקי כוח עוד ילד קרימינל באוניברסיטה של החיים בתואר ז"ל תעשה לי ליאור דוגי וואו, אני פדיחה מחפש מקום זהו, הלך